כל עם ישראל בוכים את השריפה אשר שרף השם. זה דברים שצריכים לחזק את הנפש ולהיות חכמים, לקחת את זה לתועלת וללמוד מזה ולשים את זה בנפש כתמרור עזרה, שלא נידרדר למקומות שהידרדרנו לפני מה שקרה. כי זה תמרורים, דברים כאלה זה צריך לתלות אותם לאות בין עיניך, לזכור את זה מול העיניים שלנו כל הזמן.